הגענו הבוקר לפרויקט מטעם עמותת לחיות בכבוד, לבית החולים שיבא בתל השומר. אנחנו עברנו במחלקות של הילדים וחילקנו להם בובות וכובעים וכל מיני דברים מאוד מיוחדים ויפים שנסרגו על ידי ניצולות שואה, תחת פרויקט שנקרא הקליק השלישי. במטרה לעשות קצת יותר טוב לילדים, קצת יותר טוב להורים. מטורף לראות את הילדים ואת העוצמות שלהם. וזה היה כל כך מרגש וממלא וצמרמורת אחת גדולה, באמת. ריגש אותי ילדים שראיתי את המצב שלהם ושהם פשוט חייכו, ובמקרים מסוימים אפילו לא דאגו לעצמם, דאגו לאחים שלהם. בוא נביא בובה לאח שלי, אני אביא את הכובע הזה לאחותי. בסך הכל זה היה חוויה מטורפת, היה באמת מדהים. שמחה שיש לנו את הזכות להגיע ולחלק ולהיות בצד הנותן ולתת להם את מה שאפשר ולשמח אותם, להעלות להם טיפה חיוך קטן על הפנים.